שלום וברכה. אנחנו נרצה כל פעם משהו קצר מספרי חסידות, ספר נתיבות שלום. משה רבנו פרשת שבוע, פשוט סרבן. נותנים לו הצעת חייו, הצעה להיות גואלן של ישראל, תקוות כל הדורות, חלום, פשוט להיות, להביא גאולה לישראל. והוא בכל מיני דחיות, 5 פעמים. בהתחלה הוא אומר, מי אנוכי? אחרי זה הוא אומר, ישאלו אותי שאלות באמונה, אני לא יודע. אחרי זה הוא אומר, הם לא ישמעו בקולי. אחרי זה הוא אומר, כבד פה וכבד לשון אנוכי. אחרי זה הוא אומר, עזוב, שלח נא, ביד תשלח. איך אומר הרמב"ן, כולם יותר טובים, מי שתרצה. אני לא. מה זה הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא מציע ובעצם מחייב. אז בספרי חסידות ההבנה היא ש... שתי פנים. פן אחד, שמשה רבנו חשש שאם הוא השליח, אז הגאולה תראה בהתאם. והוא חשב שמגיע לעם ישראל יותר, מגיע לעם ישראל גאולה ענקית וגאולה שאין גלויות אחרי זה. פן שני, הוא אמר שהתפקיד שלו כענב מכל האדם זה לבטל את עצמו, ואולי זה יצר הרע, אולי זה ניסיון, אולי זה עונש. הוא הבין שעניינו עכשיו זה לברוח. אם הקדוש ברוך הוא ירצה, בסוף הוא יכריח אותו. אבל מרצונו, על מנת להיות שליחן של ישראל, הוא חייב לבטל את הישות שלו, הוא חייב לבטל את הניפוח עצמי שלו, הוא חייב לרכוש לעצמו את מידת נפש שפלה, רוח נמוכה. מתוך הגדלות של גאולן של ישראל, אנחנו, אסור לנו להיות נערים. אל תאמר נער אנוכי, מכירים את השיר? אסור לנו לגמד את עצמנו, אסור לנו להתחמק, לברוח מאחריות. התפקיד שלנו זה להיות שליחי קל, בעוז ובענווה, בעזרת השם.